שלום לכל הצופות והצופים, משה דה אלקטריק ישראלי, וברוכים הבאים לסרטון השבועי. כמובן שתעשו איזה לייק ואיזה סאב קטן. והסרטון השבועי השבוע הוא דווקא מישראל. זה האתר נחתנו בשדה התעופה בן גוריון, אני בדרך לצפון לביקור משפחתי, קצת ביזנס. נוסע על כביש 6 עם איזה אוטו סחור קיה מאפן, פשוט אסון, אבל לא נורא, אני לא פה להתלונן. והסרטון השבועי השבוע יוקדש להשוואה בין חברת טסלה לחברת ריביאן. שבוע שעבר הייתי בתערוכת המכוניות השנתית בניו יורק, אחד הימים השמחים בשנה, וערכתי שתי רעיונות עם שני נציגים של חברת ריביאן. אני אשים לכם לינק לשני הרעיונות האלה, אני, אשתי ואני עשינו את זה. זה היה כזה מגניב, ראיתי את הריביאן SUV ואת הריביאן טנדר. זה פשוט אוטו חבל על הזמן, עוצמתי, שזה פשוט מדהים. זאת הייתה חוויה, אני אראה לכם כמה תמונות, וממש, אני ממש ממליץ שתראו את הרעיונות שערכתי איתם. אז אני רוצה לעשות איזו השוואה קטנה, כמה נושאים בין שני החברות. קודם כל, אחד הדברים המיוחדים של טסלה זה מה שנקרא הזמנה ישירה, אפשר להזמין הכל אונליין. ככה אני הזמנתי את הטסלה מודל 3 שלי, מה שנקרא direct to consumer, ישירות לצרכן. זה יהיה המודל של ריביאן. אפשר כבר עכשיו בארצות הברית לשים $1,000 ל-SUV או ל-truck, והייצור יהיה בסוף שנת 2020, לקראת 2021. ממש אותו רעיון כמו של טסלה. זה דבר אחד. דבר שני, מבחינת אולמות תצוגה, גם גלריות כאלה והרבה מוסכים של ריביאן עצמה, או של מוסכים שריביאן תרשה למוסכים קיימים לטפל ברכבים שלה, כמו ממש בדיוק כמו המודל של טסלה. סו בשתי הנושאים האלה ממש ממש אותו דבר. עכשיו, מבחינה טכנית, לטסלה כביכול עדיין אין רכב דומה למה שריביאן עומדת להוציא, שזה השבעה מקומות טנדר גדול שטח וטראק. נה, אפשר להגיד שהמודל X זה שבעה מקומות, נכון, נסעתי בו, אבל זה פשוט אוטו לקז'וריאס, מה שנקרא אוטו פאר. זה לא אוטו, אפשר ללכת איתו לשדות, אבל זה לא בשביל זה אתה קונה את האוטו הזה. אפילו המודל Y שהולך להגיע בשנה הבאה, גם אי אפשר להשוות אותו לריביאן 4x4 SUV. אז לטסלה אין אוטו ממש כזה, אבל לטסלה יהיה טנדר, פיקאפ טראק מה שנקרא, והפיקאפ טראק של ריביאן כבר הוצג, ושם הם יכולים ללכת ראש בראש. נראה את הספקס של טסלה. אנחנו יודעים שהריביאן זה יהיה מה שנקרא קוואד מוטור, ארבעה מנועים, מנוע לכל גלגל. לטסלה יש מה שנקרא דואל מוטור, שני מנועים. יהיה לו כוח גרירה של 10,000 פאונד, אין לי מושג כמה זה בקילוגרמים, אבל זה המון, זה פשוט עצום. יהיה לו טווח מקסימלי של 400 מייל. יהיה לו בטריה הכי גדולה 180 קילוואט שעה, בין מה שאני יודע, בין 100, נדמה לי 130 ל-180. זה פשוט ספקס מחוץ מהעולם הדמיון. המחיר יתחיל, נדמה לי, לדווח הנמוך של בערך כמעט 300 מייל, הוא יתחיל בסביבות $70,000 בארצות הברית. וישובק. עכשיו, ואחד אם תצפו ברעיון, אני שאלתי את שני הנציגים, למי הרכב הזה? למי הוא קהל היעד שלכם? והם אמרו לאנשים שדואגים לסביבה ורוצים רכב שהוא יותר מלהסיע את הילדים לבית ספר ולנסוע לסרט. זה אנשים שרוצים לעשות הרבה מה שנקרא אדוונצ'ר, להיות בטבע, לצאת לחופשות טבע, לנסוע בשטח. יש לו, הוא מאוד גבוה הרכב, הוא 18 אינץ' מעל הקרקע. זה פשוט
אני פשוט התפעלתי מהרכב הזה, שזה פשוט מדהים. אז אני גם שאלתי אותו אם, אם הם המתחרים של טסלה, כלומר, הם הולכים על הקליינים של טסלה. התשובה היא לא הייתה כל כך ברורה, אני לא חושב שהתשובה היא כן אפילו, מפני שזה שתי סוגים אחרים של כלי רכב. זה שתי סוגים אחרים של... כלומר, יש ביניהם הרבה מהמשותף מבחינת הרכישה והטיפולים וכל הגישה הזאת של דירקט לקונסיומר, ומצד שני, הקהל היעד שלהם, כל אחד יכול לקנות את האוטו הזה, אבל הוא באמת מיועד לאנשים שאוהבים את הטבע ורוצים להתמזג עם הטבע בצורה של, בצורה יותר ידידותית לסביבה. זה פשוט, אני יודע שאני חוזר על עצמי כבר חצי שעה, זה פשוט, אני כל כך התפעלתי מהצוות שלהם, מהרכב, מאיך שהם, זה פשוט מדהים, ממש מדהים. אז נראה מה טסלה תבוא, נראה מה טסלה תוציא עם הטנדר שלה שאמור לצאת, נדמה לי, השנה. כמו שאנחנו מכירים את אילן מסק, הוא לא יצא פרייר בנושא הזה, הוא הולך להוציא משהו ענק. אז אפשר להגיד שכשראיתי את טריוויה, אני הרגשתי כמו שהרגשתי שראיתי את הטסלה הראשונה שלי בחיים במול, בגלריה תצוגה, שזה פשוט היה ממש הרגשה כזאת של התעלות. אוקיי, אז זהו חבר'ה, תודה שצפיתם. אולי אני אעשה עוד וידאו שבוע הבא בארץ, לפני שאני עוזב. אם אתם רוצים ליצור קשר, אפשר לשים בהערות למטה, או דרך הוואטסאפ, או דרך הפייסבוק שלי. כל הפרטים למטה, תודה שצפיתם. תראה בשבוע הבא.